שלום וברכה, מסכת קידושין דף כ"ז, אנחנו מתחילים בדף כ"ו עמוד ב', שורה שלישית מלמטה. וראשית נזכר בשאלה המנחה בסוגיה. בעמוד הקודם שאלה הגמרא, האם כאשר עושים קניין של מטלטלים אגב קרקע, האם המטלטלים צריכים להיות צבורים על גבי הקרקע, או שמא הם לא צריכים להיות צבורים על גבי הקרקע? ואומרת הגמרא תשמע, בו שמה הוכחה לשאלה זו מהמשנה הבאה במסכת מעשר שני. מעשה ברבן גמליאל וזקנים שהיו באים בספינה, ושכח רבן גמליאל ולא נתן רשות לתרום מהתבואה שהוא השאיר בבית שהייתה לא מאוסרת, והיה ממהר לתרום בעודו בספינה, מפני שהיה ירא שמא יאכלו בני אדם מהתבואה שהיא השאיר, ויסמכו עליו וסבורים שהוא תרם, שהרי יש חזקה על חבר, דהיינו על תלמיד חכם, שאינו מוציא מתחת ידו דבר שאינו מתוקן. ולכן אמר להם רבן גמליאל לזקנים, איסור שאני עתיד למוד, עשירית מהתבואה שאני עתיד לתת מעשר ראשון, הפכנו דף, נתון לו ליהושע ומקומו מוזכר לו. הוא מסביר רש"י שמדובר על רבי יהושע בן חנניה, שיש שתי מקורות מהן מוכח שהוא היה לוי. כפי שאומרת הגמרא במסכת הארכין, מעשה ברבי יהושע ברבי חנניה, שהלך לסייע את רבי יוחנן בן גודגדה בהגפת דלתות של בית המקדש, ואמר לו רבי יוחנן בן גודגדה, חזור בך, מפני שאתה מן המשוררים ואני מן השוערים. וכן מקור נוסף מהספרי פרשת קורח, שמספר את אותו הסיפור. ונתן לו רבי יהושע בן חנניה פרוטה בשכר המקום שרבן גמליאל הזכיר לו, ועל ידי כך נמצא שהמטלטלין נקנים עם הקרקע בכסף. ומעיר רש"י שאף על פי שעדיין לא הופרש המעשר, עדיין מספיקה קריאת השם, מפני שמה שאסור להשות לחברים זה דבר שאינו מתוקן. וברגע שהוא קרא עליו שם, הרי הוא תיקן את הדבר, ואפילו אם בני ביתו אנשים אחרים יאכלו מהתבואה, אין כאן חיוב מיטה משום טבל, שהרי מן המותר יפריש רבן גמליאל את מעשרותיו. והמשיך רבן גמליאל ואמר, ואיסור אחר שאני עתיד למוד, נתון לו לעקיבא בן יוסף כדי שיזכה בו לעניים. הוא מסבירה שהיא שנת מעשר עני הייתה, זאת אומרת או השנה השלישית או השנה השישית במחזור השמיטה, ורבי עקיבא גבי עניים היה, ומקומו של המעשר עני מוזכר לו. ושואל תוספות, ואם תאמר, למה אינו מזכיר תרומה גדולה באותו מעשה של רבן גמליאל? הוא מביא על כך תוספות שיש מפרשים, משום דחיתה אחת מספקת כדי להיות פותרת את הקרי מהתורה, ומסתבר שרבן גמליאל הפרישה קודם שיצא מביתו ונתנה לכהן, כדי לצאת ידי איסור דאורייתא. עד לכאן סיפור המעשה, ומזה שרבן גמליאל אמר שמקומו של המעשר מוזכר להם ולא מקום אחר, שמע מינה, מסיקה הגמרא, באינן צבורים בה. צריך שהמטלטלין שנגנים מקו הקרקע יהיו צבורים על גבה. דוחה הגמרא את ההוכחה, שאני אתם שונה שם המקרה, כי היכי דלא לתריכינו. שניתן להסביר שרבן גמליאל יקנה להם דווקא את מקום המעשר, כדי לא להטריח אותם להוציא משם את המעשר, אלא שכל זמן שהם רצו, הם יוכלו להניח את המעשר שם. וממשיכה הגמרא תשמע בו שמה הוכחה נוספת, דאמר רבא בר יצחק אמר רב, שני שטרות הן. דהיינו, שני דינים חלוקים בשטר, שנכתב אבל לא הגיע לידי הלקוח. הדין הראשון, שבעל השדה אמר לשניים, זכו בשדה זו לפלוני וכתבו לו את השטר. במקרה כזה הדין, שהוא חוזר בשטר ואינו חוזר בשדה. מפני שכאשר הוא אמר להם, זכו בשדה זו, הם החזיקו בו לצורכו של הקונה, וממילא הוא קנה אותה. ומה שהוא אמר, כתבו לו את השטר, זה רק לראיה באלמה. ולכן הוא יכול לחזור בשטר במידה והוא אומר אין רצוני שתהה לו ראייה בידו. ושואל על כך תוספות, ואם תאמר ומה ירוויח בזה אם הוא יחזור בשטר? הרי כיוון שכבר בוצע הקניין הוא לא יכול לחזור בו בשדה. עונה על כך תוספות יש לומר שלא נוח למוכר שיצא שטר עליו שאומר שהוא מכר את אחד מנכסיו, מפני שלשטר יש פרסום יותר גדול מאשר עדים, וזה יכול לפגוע לו במוניטין, כי יאמרו שהוא עני, שהוא מוכר את כל נכסיו, ואז הוא לא ימצא מי שילווה לו כסף. דין שני, שאמר בעל השדה לשניים, זכו בשדה זו לפלוני על מנת שתכתבו לו את השטר. במקרה כזה הוא חוזר בין בשטר בין בשדה. שהרי הוא לא עשה שלוחים לזכות לקונה בשדה, אלא רק עם השטר, והיות שהקונה עדיין לא קיבל את השטר, יכול המוכר לחזור בשטר, וממילא הוא יכול לחזור גם בעצם הקניין של השדה. ורב חייא בר אבין אמר רב הונא, שזה לא שני שטרות כפי שאמר רב, שיש ביניהם חילוק בדינים, אלא שלושה שטרות הן שיש בהם חילוק בדינים. תרי הדה אמרן, שניים שכבר אמרנו בשם רב, אידך והדין השלישי, אם קדם המוכר וכתב לו את השטר,
קודם נתינת הכסף או קודם שהחזיק הקונה בשדה, שטר כזה כשר, כאותה ששנינו במשנה במסכת בבא בתרא, כותבים שטר למוכר, ובשטר כתוב שהמוכר אומר שדי מכורה לפלוני, אף על פי שאין הלוקח נמצא עמו. ולא חוששים שמא זה שטר מוקדם, שאז החשש שכאשר הקונה יקנה את השדה בפועל, היו כבר בינתיים אנשים שקנו נכסים אחרים מהמוכר, והנכסים שלהם יהיו משועבדים שלא כדין לעסקה שלו, מאחת משתי הסיבות הבאות. או כיוון שעשו ממנו קניין באותו רגע שהוא כתב את השטר, או כשיטת אביי שאמר, עדיו בחתומיו זכין לו, שזכויות הקונה נגזרות מתאריך השטר שעליו חתמו העדים. הוא מסיים רב חייא בר אבין ואומר, שכיוון שהחזיק עמו בקרקע, דהיינו שהלוקח החזיק בקרקע ברשותו של המוכר, נקנה השטר בכל מקום שהוא. הוא מסביר רש"י, כגון שאמר לו, המוכר לקונה, תקנה את הקרקע בחזקה, ועל ידי כך יקנה השטר עמה. ועל פי זה מסיקה הגמרא שמאמינה, שלא בעינן לא צריך שהמטלטלין יהיו צבורים בה בקרקע, שהרי השטר הוא המטלטלין, ואמרנו שהוא נקנה בקניין הגב בכל מקום שהוא. דוחה הגמרא את ההוכחה, שאני שטר דאף סירה דארה הוא. שטר שונה באופן מהותי ממטלטלין רגילים, שהוא נחשב לבית אחיזתה של הקרקע, כמו האפסר, שזה החלק של הריתמה שבו מושכים את הבהמה או את הסוס בצווארם. ולכן אין הוכחה מהשטר לגבי קניין הגב בשאר מטלטלין. דוחה הגמרא את התירוץ, והעלה קטני, והרי על ההלכה הזאת המשיך רב חייא ואמר, זוהי ששנינו במשנה שלנו, נכסים שאין להם אחריות נקנים עם נכסים שיש להם אחריות בכסף בשטר ובחזקה. אז אם כך, לא ניתן לחלק בין שטר לבין שאר מטלטלין, וממילא שמאמינה שלא בעינן. לא צריך שכאשר קונים מטלטלים אגב גרקע שהם יהיו צבורים באשמה מינה. וממשיכה הגמרא ושואלת, אי בעיה להו, נשאלה להם השאלה הבאה, מי בעינן האם צריך שיאמר לו המוכר במפורש, תקנה את הקרקע, ואגב כך תקנה גם את המטלטלים, או שלא צריך לומר את זה במפורש? ועונה הגמרא, תשמה בו שמה הוכחה, דקטני קולהני, ששנינו את כל המקורות הקודמים, כגון בעמוד הקודם על אותו מדוני, שיקנה בקניין אגב מהצון, ולא קטני ולא נאמר שם שהוא אמר להם במפורש לקנות את זה בקניין אגב, ולכן מכאן הוכחה שהמוכר לא צריך לומר במפורש שהוא מקנה את זה בקניין אגב. דוחה הגמרא את ההוכחה, ולטעמך ולשיטתך את המילה קני מי קטני? האם הוזכר בכל הדוגמאות הללו שהמוכר אמר לו תקנה את הדברים? והרי בלי אמירה זו הוא ודאי לא יכול לקנות אותם, אלא בהכרח שלמרות שלא הוזכרה הלשון קני, מדובר עד דאמר קני. אז ההכנה מי עד דאמר אגב, למרות שזה לא הוזכר. הוא מסיים את הגמרא בפסיקת הלכה, והלכתה שבקניין מטלטלין אגב קרקע צבורים לא בעינן. לא צריך שהמטלטלים יהיו צבורים על גבי הקרקע, אבל אגב וקני בעינן. צריך המוכר לומר במפורש לקונה שיקנה את הדברים, וגם שהמטלטלים נקנים אגב הקרקע. וממשיכה הגמרא היא בעיה לה, ונשאלה להם השאלה הבאה, כאשר השדה במחר והמטלטלין במתנה, מהו הדין במקרה כזה? האם יכולים המטלטלין להיכנות אגב הקרקע? שהרי בדף הקודם חזקיה למד את המקור לקניין אגב מהפסוק בדברי הימים, שיהושפט נתן מתנות וערי מצורות ביהודה לבנים שלו, ושם מדובר על אופן קניין זהה. עונה הגמרא תשמה בו שמה הוכחה, מהמשנה שהזכרנו ממסכת מעשר שני, שרבן גמליאל אמר, איסור שאני עתיד למוד נתון ליהושע ומקומו מוזכר לו, והזכרת המקום היא מחר והמעשר היה מתנה. אז שמה מינה שנקנו המטלטלים של המתנה אגב הקרקע של המחר. וממשיכה הגמרא היא באה לה, ונשאלה להם השאלה הבאה, כאשר השדה לאחד והמטלטלים לאחר, מהו הדין? הוא מסביר רש"י, שאמר המוכר לבעל השדה, תקנה את השדה לעצמך, ואגב השדה יקנו המטלטלין לפלוני. האם במקרה כזה מתבצע קניין אגב? אומרת הגמרא תשמע, בו שמה הוכחה, שוב מהמשנה במסכת מעשר שני, שאמר רבן גמליאל, איסור שאני עתיד למוד נתון לעקיבא בן יוסף, כדי שיזכה בו לעניים ומקומו מוזכר לו. הרי שהקרקע מוזכרת לרבי עקיבא שזה מחר, ועל ידי כך זוכים העניים במטלטלין בקניין אגב. דוחה הגמרא את הראיה בשתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, שהמקום לא היה מוזכר לרבי עקיבא, אלא מהי הכוונה מוזכר? מוזכר למעשר. דהיינו שהוזכרה הקרקע לעניים,
על מנת שהם יזכו במטלטלין שנמצאים אגבה. והיא בהיתמה, ואם תרצה תאמר פירוש שני, שאני רבי עקיבא, דיד עניים אבא. שהואיל והוא היה הגבאי של הצדקה לעניים, אז הוא נחשב כידם של העניים, ומכאן אין הוכחה שמטלטלים יכולים להיכנות בקניין אגב לאדם אחד, כאשר מי שקונה את הקרקע הוא אדם אחר. ואמר רבא שצריך לסייג את דין קניין אגב, שלא שנו שמטלטלים נקנים בחזקה אגב הקרקע, אלא במקרה שנתן הקונה את דמי כולן. אבל אם הוא לא נתן את דמי כולן, דהיינו את דמי כל המטלטלין, הוא לא קנה בקניין האגב, אלא כנגד מעותיו שהוא נתן. הוא מביא הגמרא סייעתא לדברי רבא, תניא כבתי דרבא, שנינו תוספתא שאומרת כדברי רבא, יפה כוח הכסף מכוח השטר, וכוח השטר יפה מכוח הכסף. יפה כוח הכסף מכוח השטר, שהכסף פודים בו הקדשות ומעשר שני. כפי שלומדת הגמרא בבחורות, שנאמר לגבי הקדש ונתן הכסף וקם לו, ולגבי מעשר שני כתוב, וצרת הכסף בידיך, דבר שיש בו צורה היינו מטבע. מה שאין כן בשטר, שלא ניתן לפדות בו הקדשות ומעשר שני. מצד שני, ויפה כוח השטר מכוח הכסף, שהשטר מוציא בבת ישראל. והכוונה כמובן לגט אישה, מה שאין כן בכסף, שאישה לא יכולה להתגרש אלא בגט בלבד. וממשיכה התוספתא, ויפה כוח שניהם, דהיינו, כסף ושטר מכוח חזקה, וכוח החזקה יפה מכוח שניהם. יפה כוח שניהם, ששניהם, כסף ושטר, קונים בעבד עברי, כפי שדרשה הגמרא מהפסוקים בדף י' ד', מה שאין כן בחזקה, שעל ידה לא ניתן לקנות עבד עברי. מצד שני, יפה כוח החזקה מכוח כסף ושטר, שחזקה, במקרה שמחר לו 10 שדות ב-10 מדינות, כיוון שהחזיק באחת מהם קנם כולם. מה שאין כן בכסף או שטר, שאם הוא נתן לו כסף עבור שדה אחת בלבד, או כתב לו שטר עבור שדה אחת בלבד, הוא לא קונה את שאר השדות. הפכנו דף, ופה מגיע המשפט בתוספתא שהוא עשייתא לדברי רבא, במה דברים אמורים שנתן לו דמי כולן, אבל אם הוא לא נתן לו דמי כולן, דהיינו את דמי כל השדות, לא קנה על ידי החזקה, אלא כנגד מעותיו שהוא נתן לו. וזה תואם לדברי רבא. וממשיכה הגמרא, שמה שאמרה התוספתא שכיוון שהחזיק באחת מהם קנען כולן, זה מסייע לאלה שמואל. דאמר שמואל שכאשר מכר לו 10 שדות ב-10 מדינות, כיוון שהחזיק באחת מהם, קנה את כולן. ועל כך אמר רבא חברי בנו דרביקה. תעידה, יש לי הוכחה שדברי שמואל נכונים, שהרי שאילו מסר לו 10 בהמות באפסר אחד. ואומר תוספות שנראה להסביר שמדובר שכל הבהמות כולם קשורות באפסר אחד, והקונה אוחז בטלפיים או בשיער של אחת מהבהמות, ואמר להמוכר, קני. במקרה כזה, מי לא קני? האם במקרה כזה הוא לא קונה את כל הבהמות ביחד? וזה תואם לדברי שמואל. דחו את ההוכחה ואמרו לו, מי דמי? מה אתה משווה בין שני המקרים? הטעם איגודו בידו. שם במקרה של הבהמות, ראוי היה להיות בידו אם ירצה לאחוז באפסר שכולם קשורים באותו אפסר, ועל ידי כך יקנה את כולן. וזה לא דומה להכה על המקרה ששמואל אמר שמכר לו 10 שדות ב-10 מדינות שאין איגודו בידו. שהוא לא יכול לאחוז את כל השדות כולם כאחד גם אם הוא ירצה. איקא דאמרי, יש אומרים שמהלך הדברים היה להפך, שאמר רבא חברי בנו דרביקה, תדע שיש לי הוכחה שסותרת את דברי שמואל, שמי שמכר 10 שדות ב-10 מדינות, אז כיוון שהחזיק הקונה באחת מהם, דלא קני את שאר השדות, שהרי אילו מסר לו 10 בהמות באפסר אחד, ואמר לו על בהמה אחת ספציפית, זו קני, מי קני בכך גם את שאר הבהמות? וכך גם כאשר הוא מחזיק בשדה אחת, אין שאר השדות ניכרות עמה, ולכן הוא קונה רק את השדה שהוא מחזיק בה. דוחה הגמרא את ההוכחה, מי דמי, מה אתה משווה בין שני המקרים? הטעם, שם לגבי הבהמות, מדובר על גופים מחולקים, ולכן כאשר המוכר אומר לקונה, תקנה את הבהמה הספציפית הזו, משמע שתקנה דווקא אותה ואל תקנה את השאר. מה שאין כן הכה, כאן בדברי שמואל, כאשר מכר לו 10 שדות ב-10 מדינות, שכיוון שהחזיק באחת מהם קנה את כולם, מפני שסד נדאר אחד הוא. כל האדמות בכדור הארץ מחוברות זו לזו, ולכן כאשר המוכר אומר לו, תעשה חזקה בשדה אחד, הוא בעצם מתכוון שדרך החזקה הזו, הוא יקנה גם את שאר השדות. ציטוט מהמשנה, וזוקקים את הנכסים שיש להם אחריות להישבע עליהן.
ונזכר בפירושו של רש"י על המשנה, שאף על גב שאין נשבעים על הקרקעות לבדן, כפי שלומדת הגמרא במסכת שבועות, בכל זאת, היכן שהתביעה כוללת גם מטלטלים וגם קרקעות, ומסיבה כלשהו התחייב להישבע למטלטלים, אז זוקקים, דהיינו גוררים, המטלטלים את הקרקעות להישבע עליהן. ואמר על כך אולה, מיני לגלגול שבועה מן התורה, שנאמר, לגבי אישה סוטה, והשביע אותה הכהן ואמר אל האישה, אם לא שכב איש אותך ואם לא סתית טומאה תחת אישך, היא נקי ממי המרים המערערים האלה. ואת כי סתית תחת אישך וכי נתמת, ויתן איש בך את שכובדו מבלדי אישך, והשביע הכהן את האישה בשבועת העלה, ואמר הכהן לאישה, ייתן אדוני אותך לעלה ולשבועה בתוך עמך, בתת אדוני את ירחך נופלת ואת בטנך צבה, ובאו המים המערערים האלה במאיך, לצבות בטן ולנפיל ירך, ואמרה האישה, אמן אמן. ומכפל הלשון אמן אמן, לומדים גלגול שבועה מדאורייתא, ותנען, כפי ששנינו במשנה במסכת סוטה. על מה היא אומרת אמן אמן? את האמן הראשון היא אומרת על העלה. זאת אומרת, על מה שהכהן קילל אותה, ירחך נופלת. ואת האמן השני היא אומרת על השבועה, שהכהן היה משביעה, ואומר, משביעה אני עלייך שלא נתמת, כמו שכתוב, והשביע אותה. את האמן הראשון היא אומרת, שהיא מקבלת על עצמה את העלה ואת השבועה, אם היא נטמעה מאיש זה, ואת האמן השני היא אומרת שהיא מקבלת על עצמה את העלה ואת השבועה אם היא נטמעה מאיש אחר. את האמן הראשון היא אומרת שהיא מקבלת על עצמה את העלה ואת השבועה שלא סטיתי כאשר הייתי ארוסה, ואת האמן השני היא אומרת שהיא מקבלת על עצמה את העלה ואת השבועה שהיא לא סטתה כאשר היא הייתה ונשואה. ואם מדובר על אישה שנפלה לאיבום, אז את האמן הראשונה היא אומרת שהיא לא סטתה כאשר היא הייתה ושומרת יבם, ואת האמן השני היא אומרת שהיא לא סתתה כאשר היא הייתה וכנוסה, דהיינו כאשר הוא ייבם אותה. עד לכאן לשון המשנה, ומבארו לה את דברי המשנה, הירוסה איך היא דמי. באיזה מציאות מדובר שהבעל מקנה לאשתו והיא אומרת שהיא לא סתתה כאשר היא הייתה ארוסה? אילה, אם האם תאמר, דקני לה שהבעל קינה לה כשהיא ארוסה לו וכמש כלה, והוא גם השקע אותה את המים המרים כשהיא ארוסה, והרי לא ניתן להסביר כך, שהרי והתנן, שנינו במשנה במסכת סוטה, שארוסה ושומרת יבם, לא שותות את המים המרים, ומצד שני ולא נוטלות כתובה, מה הייתה מה? מפני שתחת אישך אמר רחמנה וליקה. ומסביר רשי, שהם לא שותות את המים המרים אם הם נסתרו, מפני שהן לא מקיימות את לשון הכתוב תחת אישה, שהרי הן לא חיות יחד עם הבעל או עם היבם. והסיבה שהן לא נוטלות כתובה, שהרי הבעל או היבם קינה ואמר לה אל תסתתרי עם פלוני, והיא גרמה לעצמה לייסר עליו על ידי שהיא נסתרה עם אותו פלוני. אלא כיצד תסביר, דקני לה שקינה לה הבעל כשהיא הייתה ארוסה, ונסתרה עם אותו פלוני כשהיא עדיין ארוסה, וכמה שקלה והשקע אותה הבעל את המים המרים כשהיא נשואה? והרי במצב כזה, מי בדקה למאיה? המים לא יבצעו את פעולת הבדיקה אם היא נטמעה או לא. שהרי כתוב בפסוק נקרא בפנים, וניקה האיש מאבון והאישה ההיא תישא את אבונה. הרי שכאן אמר רחמנה, אמרה התורה, שרק בזמן שהאיש מנוקה מאבון. זאת אומרת שהוא לא בא לאחר שהיא נסתרה, שהרי היא נאסרה עליו בסתירה זו. רק אז המים בודקים את אשתו. אבל אם אין האיש מנוקה מאבון, כגון שהוא קינה לה כשהיא ארוסה והיא נסתרה כשהיא ארוסה, שאסור היה לו לכנוס אותה, שבמקרה כזה אין המים בודקים את אשתו. אז אם כך, על איזה מציאות אמרה המשנה שהאישה אומרת אמן שלא סתיתי ארוסה? אלא בהכרח שמדובר בשבועה על ידי גלגול. מסביר רשי שמדובר שהבעל קינה לה כשהיא הייתה כבר נשואה לו והיא נסתרה, ומגלגל עליה על ידי כך שבועה גם על שלב האירוסין, אף על פי שלא היו ראויים האירוסין לשבועה בפני עצמם, שהרי לא קינה לה. ומכאן נלמד שמגלגלים שבועה גם על קרקעות, אף על פי שלא שייך בהם שבועה. ומקשה רשי שלכאורה הגמרא יכולה הייתה להעמיד במציאות הבאה, שהוא קינה לה כאשר היא הייתה ארוסה והיא נסתתרה, והוא השקע אותה את מי המים המרים רק לאחר שהיא נכנסה לחופה, ולכן ניתן לקיים את לשון הפסוק תחת אישך, ומדובר על מציאות שהוא עדיין לא בא עליה. ואם כך, הוא עדיין מנוקה מאבון, ולכן המים בודקים אותה. ואם נעמיד באופן הזה, אז ממילא לא ניתן ללמוד מכאן גלגול שבועה. עונה על כך רשי, שלא ניתן להעמיד את המציאות הזאת, מפני שהגמרא במסכת יבמות לומדת מלשון הפסוק מבלדי אישך, שהמים המרים לא יבדקו אותה, אלא אם כן קדמה שכיבת הבעל לשכיבת הבועל, ולא שקדמה שכיבת הבועל לבעל.
וממילא לא ניתן להשביע אותה על זנות של אירוסים בשום עניין, אלא על ידי גלגול שבוע. עד לכאן דף חף זין. למעוניינים בהרחבה, הזכירה הגמרא את הביטוי סדנה דערה חדו, והסביר רש"י שחיבור הקרקע הוא כמו הסדן של הנפחים, שהוא גוש מוצק, וכך גם הקרקע כולה מחוברת. והביטוי הזה הוא אחת מהדוגמאות לשימוש מטאפורי במונח הלכתי. שהרי משמעות הביטוי סדנה דער אחד הוא שכל קרקעות העולם מחוברות מתחת לפני השטח, ועקב כך הן נחשבות כיחידה אחת גדולה, ולכן פעולת חזקה בשדה אחד נמשכת לשדות אחרים, אפילו אלה שאינם מחוברים לו מעל פני השטח. בעברית החדשה פירוש הביטוי הוא, מנהגי בני אדם דומים הם בכל מקום. כך על פי המילון אבן שושן בערך סדנה. אליעזר ליפמן זילברמן כותב, סדנה דער אחד הוא, השחל בכל מקום שהוא ימצא משענת קנה רצוץ להיוולתו. והכוונה היא שבני אדם בכל מקום מצדיקים את דעותיהם, אפילו את השטות הגדולה ביותר. והרב פרופסור רון קליימן כותב, על ניגוד עניינים של נבחרי ציבור ושל עובדי ציבור, אנו שומעים במקומותינו השכם והערב, מסתבר שסדנה דער אחד הוא, וכי תופעה זו כבר זכתה להתייחסות של חכמנו לפני מאות בשנים. המילה ארעא כאן אין פירושה קרקע, אלא בני אדם החיים על הקרקע. אז סדנה דער אחד הוא, אין פירושו שבני אדם שונים מחוברים ופעולה שנעשית באדם אחד נמשכת לאנשים אחרים, אלא הכוונה היא שיש לבני אדם שונים אופי דומה, אז הרי שיש כאן משמעות חדשה לביטוי סדנה דער אחד הוא. וזו גם הייתה הכותרת בעיתון העם בעריכת זאב ז'בוטינסקי בשנת 1931, סדנה דער אחד הוא, עלילות דם ברוסיה הסובייטית. והכוונה כנראה שהאופי של האנטישמיות זהה בין ברוסיה בין במקומות אחרים.